חסרת הבנה. אני חובה שחסרה לי הבנה, פירושו אולי יש לי הבנה, ואני רק חובה שחסרה לי הבנה. ומה אתה מבדל? שבן אדם אומר, אני, אתה יודע למה אני רוצה להבין? כי חסרה לי הבנה. לא נכון, אולי יש לך הבנה. זאת אומרת, אני כרגע חובה שחסרה לי הבנה, ולכן אני רוצה להבין. אולי אני חובה שחסר, ולכן אולי אני רוצה להבין. עכשיו, כי זה לא אובייקטיבי חסר לך, זה את חושבת שחסר לך. אפילו זה שתקיים את זה לא אובייקטיבי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, במה תלוי... בזה שאתה אומר שזה לא אובייקטיבי, אתה אומר שזה אובייקטיבי. לא משנה. עכשיו, במה תלוי החוויה של החוסר הבנה? אני רוצה, זה תלוי באני חובה שחסר לי להבין. אני רוצה להבין, זה תלוי בזה שאני חובה שחסר לי להבין. שיש משהו שאני לא מבינה. נכון? לא, אני לא יודעת. אני רוצה להבין, זה תלוי בזה שאני חובה שאני לא מבינה. אבל אני חובה שאני לא מבינה, במה הוא תלוי? בזה שתהיה לי, בזה ש... בחוויה. כן, והחוויה שחסר לי להבין במה, נכון. אני חובה שחסר לי להבין, זה תלוי בזה שיש לי חוויה כזאת. למה יש לי חוויה כזאת? מה גורם לכך שתהיה לי חוויה שחסרה לי הבנה? תשובה. זה שאני מבינה דברים באופן חלקי. אם הייתי מבינה את הכל בשלמות, אז לא הייתה לי חוסר הבנה, אז לא הייתי רוצה להבין. אם הייתי מבינה את הכל בשלמות, לא היה חסר הבנה, לא הייתי רוצה להבין. עכשיו, למה? עכשיו, אני לא מבינה הכל בשלמות, אני מבינה דברים בצורה חלקית, אז חסר לי הבנה, אז אני רוצה להבין. נכון? מה, אתה תסביר עד כאן? שבגלל שאני מבינה בצורה חלקית, נכון, אז אני חובה חיסרון, ואז אני רוצה להבין. נכון. עכשיו, מה גורם לכך שתביני דברים בצורה חלקית? במה זה תלוי? איך אנחנו יכולים להוציא את העוקץ של אני מבינה דברים בצורה חלקית? במה זה תלוי? מהו אותו דבר שבלעדיו, אם לא היה קיים, לא הייתי יכולה להבין דברים בצורה חלקית? והכל זה בשכל. אני? לא, בוא לפני אני. מה, אני, מה הדבר? שאני מבינה משהו. כדי שתהיה לך שאלה, אתה צריך להיות בטוח במשהו. אתה צריך לדעת משהו. כדי לשאול שאלה כלשהי, אתה צריך לדעת משהו. אתה צריך לדעת משהו, ועל זה אתה שואל שאלה. נכון? מה את מבינה? שכדי שתהיה לי איזה שאלה, אני צריכה איזה מידע עליה, ואז אני אוכל לשאול משהו. בדיוק, אם לא היית יודעת שום דבר, אם אני מוחק לך את הזיכרון, אם אני מוחק לך את הזיכרון, ומוחק לך את התחושה של העתיד, כאילו מוחק לך את כל מה שאת יודעת, יכול להיות לך שאלה? לא, יכול להיות לך, נכון? אי אפשר, איזה שאלה יכולה להיות? כדי שתהיה לבן אדם שאלה, הוא צריך לדעת משהו, ולדעת אותו באופן חלקי. אם הוא יודע הכל, אז יודע גם את מה שהוא לא יודע, ואז גם אין לו שאלה. אתה צריך לדעת באופן חלקי, כי אז אם אתה יודע באופן חלקי, אז אתה יכול לשאול, אז חסר לך, ואז אתה שואל, ואז אתה רוצה לדעת. זאת אומרת, שאני רוצה להבין, נובע מכך שיש דברים שאני כבר מבינה, באופן חלקי. זאת אומרת, עכשיו, ואם אני אבין דברים בצורה חלקית, אז תמיד אני אחווה חוסר הבנה, ותמיד אני ארצה להבין. אם אני אחווה הערה חלקית, אז תמיד אני אחווה חוסר הערה, ואני תמיד ארצה לחוות הערה. אם אני אחווה סובה חלקי, או רעב חלקי, זה אותו דבר. להגיד אני חצי סבא, או להגיד אני חצי רעב, זה אותו דבר. אם אני אחווה חצי סובה, או חצי רעב, אז אני תמיד ארצה לאכול. עכשיו, אבל אם אני לא אחווה רעב בכלל, או אם אני לא אחווה סובה בכלל. בן אדם שלא חווה שום סובה, הוא לא יכול לרצות לאכול, נכון? אם הוא לא מרגיש שהוא שבע בכלל, הוא לא רוצה לאכול יותר. למה? למה שהוא אוכל? כי כדי לרצ... את מבינה למה? אני יודעת שאומרים שאם אני נגיד כמה אם לא אכלת, אז אתה אכלת בכלל לא רעב. לא, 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 לא. אם אתה לא אכלת, אתה רעב מאוד.
לא אכלת כמה ימים, תעשי בדיקה. אם את לא אכלת כמה ימים, אתה רואה שאני... אני גם גורם תפוסת רעב. לא, יש לך תפוסת... כי אתה כל כך כואב לך הראש, שאתה רוצה לראות שאתה רעב. זה ככה אומרים, אני... כדי לרצות לאכול, אתה צריך לרצות להחליף את התחושה של עצמך. מה זה רעב? למה אתה הולך לאכול? כי אתה מדמיין סביה, אתה מדמיין רעב, אתה אומר, אני לא רוצה רעב, אני רוצה סביה. אבל אם אתה לא יודע מה זה סביה, אז איך תרצה להיות סביה? אם אתה לא יודע מה זה סביה, אם אתה רעב, אבל אתה לא יודע שיש אפשרות להיות סביה, אז אתה לא תלך לאכול, אתה לא יודע מה זה סביה. וגם תחוש רע. כאילו, באנלוגיה, אם אתה לא תדע שום דבר ולא תדע מה זה לדעת, אז גם לא תרצה לדעת. עוד פעם? אם תהיה סביה לגמרי, לא תרצה לאכול. ואם תהיה רעב לגמרי ולא תדע מה זה סביה, גם לא תרצה לאכול. לא, אמרתי באנלוגיה, אם לא תדע שום דבר, אז למה אני צריך לדעת משהו? ואם תדע הכל, גם כן למה אני צריך לדעת משהו. אבל אם אתה יודע באופן חלקי, אז אני רוצה להשלים את מה שאני לא יודע. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שכל זמן שאת יודעת דברים בצורה חלקית, את תחווי שיש דברים שאת לא יודעת, ואז יהיה לך רצון לדעת. מה תסביני? שכל זמן שאני חווה דברים בצורה חלקית, אתם יהיו לי חיסרון, ואני ארצה למלא את החיסרון ולרצות לדעת. נכון. עכשיו, מה עושים? אז צריך למצוא דרך או לדעת הכל, או לא לדעת שום דבר. נכון? כי אם אנחנו נדע חלקי, תמיד אין לנו שאלות. אז או שנמצא דרך לא לדעת שום דבר, או שנמצא דרך לדעת הכל. יפה. אז מה עושים? מה הכי טוב? הכי טוב זה לא להגדיר מטרה, הכי טוב זה לחפש את האמת. מה זה אומר לחפש את האמת? איך מחפשים את האמת? על ידי ששואלים שאלות. שואלים שאלות. עכשיו חזרנו לסיפור השאלות. עכשיו שתביני למה יש שאלות. מה זה שאלות? שאלות זה לקחת את מה שאני כבר יודעת, ולבדוק אם הוא נכון או לא נכון. יש שני סוגי שאלות. יש, אני יודעת משהו, ואני יודעת אותו באופן חלקי, איך אני יכולה לדעת יותר? למרות שזה אותו דבר, אבל זה... לא, לא, זה אותו דבר. כי לחפש פנימה זה לקבל עליו עוד מידע. זה אותו דבר. אם אתה יודע משהו, ואתה שואל עליו שאלות פנימיות או חיצוניות, אתה בסופו של דבר מחפש את מידע. זה לא משנה אם חיפשתי בחוץ או לפני. אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם יודע שהוא בודד. אז יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, להגיד, אני יודע שאני בודד, אני עכשיו לחפש זוגיות. אפשרות שנייה לשאול, למה אני בודד? אולי אני לא בודד בכלל. אפשרות אחת זה להגיד, אני מאמין למה שאני יודע, בא לך תחושה, רע לי. אוקיי, רע לי, מה עושים? בוא נחפש איך אני יכול לפתור את הרע. אפשרות שנייה זה להגיד, רגע, מי אמר שרע לי? למה רע לי? מאיפה זה בא שרע לי? נכון? עכשיו, ברגע שאת יודעת מה, עכשיו, מה קורה אצלך? את יודעת משהו. עכשיו, יש שתי שאלות אפשריות. לדוגמה, מה את יודעת? שיש לך נעליים. יש לך נעליים? את יודעת שיש לך נעליים? יודע, רואה אותה, מי אנחנו שנגיד לה משהו, היא רואה אותה. אוקיי, עכשיו, אם נגיד גונבים לך את הנעליים, גנבו לבד, גנבו את הנעליים, כמו משה רבנו שהוא שם את הנעליים בסנה, והוא בא וגנבו לו את הנעליים. זה בסיפור. ככה מספרים את הסיפור. אתה לא מכיר את הסיפור, יש סיפור. בין הרבה גויים, מג'יטים שם. בוא נספר סיפור על הרבי. אז בקיצור, הזמינו את הרבי אל המלך. וגם את הכומר הזמינו למלך, והיה שלט בכניסה שכתוב... יכול לסבור? שנייה, אין בעיה. היה שלט בכניסה שאומר צריך להוריד את הנעליים. לפני שנכנסים למלך, להוריד את הנעליים. אז הכומר הוריד את הנעליים ונכנס למלך. אבל מה שקרה אצל הרבי, הוא היה עסוק בתפילה שלו, אז הוא לא הוריד את הנעליים, אז הוא נכנס למלך. אז הכומר אמר לרב, הכומר אמר למלך, אתה רואה איזה פושעים היהודים האלה? הם לא מכבדים את המלך, הם לא מורידים את הנעליים. הוא לא מזלזל בך. אז הרב אמר לו, תקשיב, משה רבנו שהיה בסנה, אלוהים אמר לו, תוריד את הנעליים. אז הוא הוריד את הנעליים, עד שהוא חזר הוא לא מצא אותם. למה הוא לא מצא אותם? כי הכומר גנב לו אותם, הנוצרים גנבו לו. אז לכן אני מאז, אני לא...
לא, לא מוריד את הנמל. למרות, שמה, תתן אמון במלך. כאילו מה, אלוהים, אתה מדבר עם אלוהים ועדיין הנמליים מטרידות אותך? לא משנה. בכל מקרה, אז הכומר אמר, מה פתאום, מה פתאום? בתקופה היא, בכלל עוד לא היו כמרים. אז הרב אמר לו, אתה רואה, הם נוצרו רק אתמול, אנחנו כבר יותר עתיקים. מה זה שתקן? אז זה בסיפור. מה זה בעצם בא לומר? זה בעצם בא לומר, כשאתה עושה טריק, אז אתה עוקר את הדבר בשורש שלו. הוא עשה סוג של מניפולציה על הכומר, כאילו הוא נפל, ואז מהנפילה הוא בכלל הצליח להוכיח שהוא היה לפני הכומר. זאת אומרת, במקום להתווכח עם הכומר, למה הורדתי את הנעליים או לא הורדתי את הנעליים, הוא הוכיח לכומר, הוא מלכתחילה בכלל שאלה אותו, אמר לו, אפילו אתה תודה לי שאתה עצמך רק חדש פה. שאתה באת אחריי, כאילו אני יותר צודק ממך, אתה אומר, אני יותר אותנטי מרחאות. זה למה שהוא יותר צודק, אולי אם הוא חדש הוא יותר צודק. זה בסיפור, זה בסיפור, זה כמו, לא משנה. בכל מקרה, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, קופצת לך שאלה. נגיד נעליים, נגיד עכשיו מישהו גונב לך את הנעליים, נגיד עכשיו גונבים לך את הנעליים. עכשיו, איזה מחשבה תעבור לך בראש? איפה הנעליים שלי? איפה הנעליים שלי? איך אני אלך הביתה? מי גנב לי את הנעליים? מה אני אעשה, נכון? וזה אומר שאת קודם כל מאמינה שיש נעליים, לא, מאמינה שיש לי נעליים, מאמינה שלי צריכה נעליים, מאמינה שבלי נעליים אני לא יכולה לחזור הביתה, מאמינה. עכשיו את מחפשת תשובות. איפה נמצא נעליים? מי גנב לי אותם? וכו' וכו' וכו'. אבל יש אופציה הפוכה. רגע שקופצת לך המחשבה לראש, רגע, מי גנב לי את הנעליים? תראה, אולי לא גנבו לי את הנעליים. אולי אני לא צריכה את הנעליים. כאילו כל האמונות, כאילו יש אמונות שהן אומרות לך לחפש את הנעליים. אבל אולי אני לא צריכה לחפש את הנעליים. אולי זה טוב שאין לי נעליים. אז זאת אומרת, אבל איך יכול להיות שיהיה לי טוב בלי נעליים? עד כאן. כאילו אני אומר עד כאן, אל תעיז להגיד לי שאני יכול להיות בלי נעליים. אז אתה אומר, טוב, אם אתה בטוח שאתה צריך נעליים, אז לך תחפש את הנעליים. אז הוא מחפש והוא לא מוצא. אם הוא מוצא, הוא אומר, זה שלי, זה לא שלי, אם הוא רוצה, לא רוצה. מה אני בא לומר? ברגע שאת יודעת משהו, את יודעת דברים מסוימים. עכשיו, במשך היום קופצות לך שאלות לראש. למה ככה? למה הוא דיבר אליי ככה? למה אני מגיבה ככה? למה לאמא שלי אמרתי ככה? למה לא אמרתי ככה? למה אני חושבת ככה? כל מיני שאלות, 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 שאלות. עכשיו, מה שצריך לעשות, זה לעצור, להגיד סטופ. סטופ, לא רוצה אותו לשאול. בוא ננסה להבין משהו אחר. אני עכשיו שואלת שאלה. לדוגמה, נגיד שאימא שלך כעסה עלייך, נניח, את חווית כעס. ואז את שואלת את עצמך, למה אני חווה כעס אליה? למה אני חווה כעס, נכון? את עכשיו צריך לעשות סטופ. לא רוצה לדעת למה אני חווה כעס. אני עכשיו רוצה להבין למה אני בכלל שואלת למה כעסתי עליה. במקום לחפש למה כעסתי עליה, קודם כל נבדוק. אם אני בכלל צריכה